נהג חדש הוא שמו של ספר חדש שכתב צעיר חרדי שיצא בשאלה לתאר את הקושי לחיות בעולם החילוני, לחיות בין העולמות ואת המשבר הנפשי שעבר בעקבות נטישת הדת. שבתאי קור, מחבר הספר, נמצא כאן. שלום, בוקר טוב לך. כן, נראה מעניין מאוד. להיות ילד בתוך עולם חרדי שמרגיש איזה ספק ככה מחרקם. חוויה מבעיטה, לא? מפחידה נורא. חוויה? מבעיטה. מפחידה, אני לא יודע אם מפחידה, אבל חוויה. אני לא זוכר את החוויה הזאת כילד, יותר כנער מתבגר. זו מין חוויה שחווים אותה בהדרגה. בהתחלה זה מין הרהור כזה שחולף, ואז הוא תופס אותי, במקרה שלו הוא תפס אותי. כל ההרהור אגב התחיל ממילה שזרק לך מישהו ברחוב, נכון? מישהו אמר לך, כאילו, אלוהים לא כל כך סופר אותך. לפני איזה 3 ימים הייתי בחנות ושמעתי איזה חילוני מדבר עם חרדי. החרדי הגיע לקנות ספר, והחילוני אמר לו, כל הרבנים כופרים, והיו צריכים להקשיב לשבתאי צבי ובלה בלה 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 וצעק עליו. ואני ניגשתי אליו ואמרתי לו, שתוק, אל תדבר איתו. וכאילו אחרי זה עצרתי את זה, מה אתה אומר לו? כאילו, מה אתה אומר לו שתוק? מי אתה שאתה תחליט לי מי לדבר, מה לדבר? אבל עד היום אני פוחד, כאילו, מדברים עם צעירים חרדים, שתקו, זה עשוי לערער את הסטטוס בגיל יותר מאוחר לערער. אתה מגיע ממש מלב לב לב העולם החרדי. למדת בישיבת פוניבז', אתה תלמיד מצוין, נכון? וככל שעלית במדרגות הלימודים, כך נוצר חלל יותר גדול בנפשך. אתה יכול לספר ככה על התחושה הזאת של באמת איך זה להיות עם התולעת המחרסמת? לא, אני לא חושב שזה היה זה תהליך כאילו במקביל לזה שעליתי בלימודים. זה הפוך. כשעליתי בלימודים זה היה בגלל שאיפשהו השארתי בצד את השאלות. זה מין משהו שבא במקביל, וכשהוא בא אז הוא עוצר אותך, אתה עובר אותו ואז הוא מתגבר עליו שוב וממשיך את החיים. במקרה שלי מה שקרה זה יותר שכן הצלחתי לשים בצד. אני מתחיל את הספר עם ההרהורים האלה שתקפו אותי כילד, ואז אני עובר לזה שהצלחתי איכשהו להדחיק אותם לפינה, ואז מגיע בחור שסתם התכוונתי לעזור לו להשתלב בישיבה, והוא שואל אותי שאלות מתוך רצון לדעת, ואני עונה לו מתוך רצון איכשהו להחזיר אותו לתלם, והשאלות שלו שבהתחלה עוררו אצלי רחמים כלפיו, איפשהו הצליחו לתקוף גם אותי, ואז אנחנו עוברים ביחד את התהליך. תכונות אחיזה, אתה מדבר על זה שזה תהליך, וזה סיפור שלוקח הרבה שנים, אבל אתה כן מתאר איזה רגע של הכרה בזה שמבחינתך אין אלוהים. זה ממש מכת ברק. איזה רגע שאחריו החיים הם לא כמו שהיו לפני. כן, כי כשאנחנו חיים את החיים ומחליטים החלטות הגיוניות, זה עושה רושם כאילו שיש להיגיון השפעה על מה שאנחנו מרגישים. זה כאילו שכשהחלטתי שאין אלוהים, אז זה היה כשפגשתי איזה פילוסוף חדש, והוא שאל שאלה חדשה, ופתאום הוא פקח את עיניים, ואמרתי, וואלה, על השאלה הזו לא חשבתי, והנה, יופי, מכאן אני מבין שאין אלוהים. זה לא היה שם באותו היום, כאילו זה לא, שום דבר חדש לא שמעתי באותו היום כשהחלטתי שאין אלוהים. אתה יצאת בשאלה בעזרתו של ארגון הלל, ארגון שתומך בחרדים שיוצאים בשאלה, ומאוד מקל את התהליך לעומת מה שהיה בעבר, נכון? זאת אומרת, הרבה יותר קל, אבל זה לא אומר שזה יותר קל נפשית, להשתייך פתאום לחילוניות. ארגון הלל עוזר בעיקר בקטע של יש איתך מישהו שעובר את התהליך. הבדידות הזו, זה שאני לבד, זה שנזרקתי לגמרי, לא היה לי. בכל אופן יש קשיים. שכחתי מה רציתי להגיד, אבל ארגון הלל, או שאתה רוצה לדבר על מצבך היום? כי לא שייך, לא... שאלת על הקשיים. על קשיי ההתאקלמות בחברה החרדית. יש איזה מין תחושה שכשאתה עובר מהעולם החילוני לעולם החרדי, אתה צריך להיות כמו כולם.
ובגלל שבחברה החרדית אנחנו רגילים לאלה שנכנסים אלינו, לחברה החרדית, ואף פעם הם לא כמו כולם, תמיד הם האוטסיידרים, אז היה לי פחד להיות האוטסיידר של החברה החילונית, כזה מין שתמיד הוא לא יוכל, תמיד הוא לא יוכל להתחתן עם החרדי, בגלל שהוא אף פעם לא יהיה כמו כולם. אז כזו מין תחושה הייתה לי בעולם החילוני, ולכן היה חשוב לי מבחינה אישית לא להרגיש חלק מהחברה החילונית או משהו כזה. אני לא רוצה להיות חילוני, או אין רק שני עולמות שאם אני עברתי מהחברה החילונית, אז הנה נפלטתי לעולם שאני צריך לנגן לפי החליל שלו. וזהו. הספר הזה מבחינתך הוא גם איזשהו מסמך שחשוב לך שיגיע לאנשים שבמקום הזה? יש שם איזו תחושה קטנה של שליחות? או שזה איזו יצירה ספרותית שעומד בפני עצמה? כן, את הספר הזה החלטתי לכתוב בחנות ספרים, בקניון איילון. נכנסתי ושאלתי אם יש ספר שאני יכול, הייתי אז חרדי, בשלבים המתקדמים של היציאה בשביל